טוב, אז כל מי שהתמזל מזלו והצליח להשיג רינגה אורגינלית עם ביצים, עדיין לא עשה גם מה שצריך לעשות, צריך לאכול אותה באופן כשר. אז זה סרטון מקצועי איך עושים את זה. יפה, זה הרינגה שלנו. יפה, זה לפי מה שאני מרגיש אותי חודש 9. יפה, יש לה ביצים יפות. עכשיו אנחנו לא רוצים לפגוע בביצים, חותכים אותה. פה, עם סכין אחד, משתדלים ממש בעדינות, שהדג לא... לחתוך רק את האור, שהביצים לא ייפגעו. בפנים. פתחתי, נפגעו לי קצת פה הביצים. פה כן פגעתי בביצים, אבל ממש טיפה, לא נורא. מוציאים אותם. יפה. כבר רואים פה. רואים פה, תולעת. רואים פה תולעת. יש פה תולעים. תכף נגיע אליהם. קודם כל, השלב הראשון שאנחנו עושים, מוציאים, נתקים את השק של הביצים, עם כל החוט שהוא קשור איתו לדג. רגע. נזיז את כל זה. יפה. פה עיקר הבעיה. אחרי שניתקנו את זה, אנחנו בודקים את הדג פה בפנים. בדרך כלל, כל הלכלוך יוצא פה, אם כי לא מעט נשארים פה ככה, פה ושם נשארים פה איזה כמה בודדים. סתם אני מוציא, לא חייב להוציא, כן, אבל אין מה לעשות עם זה. יפה, פה אין כלום, הדג נקי. עכשיו עיקר הבעיה היא פה. פה יש לנו שתי שקים של ביצים מחוברים. אנחנו ככה מפרידים אותם. ואנחנו מיד רואים בדרך כלל בין השקים זה כל הבעיה. הנה, אתם רואים את המגולגלת הזאת שפה? אני אצבע עם הסכין. זאתי תולעת. זאתי תולע. יש פה, יש פה, פה, יפה, פה, וזאת רינגה יחסית נקייה. בכל אופן עושים ככה, זה לא נורא. לוקחים את החוט הזה מפה, בדרך כלל הם כולם קשורות באיזשהו חוט, כל המזיקים הללו. לוקחים את זה, מוציאים, בדרך כלל הכל נופל, לא בדרך כלל, אבל הרוב נופל עם החוט, הרוב המוחלט נופל עם החוט. אחרי זה נשארו לנו שתי הביצים האלה. שתי הביצים האלה אנחנו צריכים אחרי זה להסתכל אחת טוב. אם אנחנו רוצים את הביצים, ואנחנו רוצים את הביצים, צריך להסתכל טוב מה יש בהם. פה, בביצה הזאת, לפי מה שאני רואה, כל התולעים שהיו, הלכו ביחד עם החתיכה הזאת, יצאו החוצה. יפה, זה בד"ץ. כן, צריך להסתכל ממש טוב באמת. כל אחד צריך להיות אחראי לעצמו, להסתכל ממש טוב עם משקפיים ממש בכל מקום, לראות שלא אין אחת מהאלה שראינו מהמגולגלות האלה. הביצה הזאת. הזאת גם יפה. גם הכל הלך שם. אז זה באופן כללי. לוקחים את שתי הביצים.
מחברים אותם ביחד, מחזירים אותם לאמא, ושיהיה בתאבון. עם הרינגה בניתוח קיסרי.